Hello, my name is KUKKTV, today I'm going to sing this my Hebrew song, his name is david מעיין. Please subscribe to my channel and the abacabur channel. Good luck. david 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 דוד, דוד, דוד מעיין! הוא שכם המלח david עדן, דוד, דוד מעיין! איזה שירים טובים שמעתי, השיר האחרון! שלך ששמת בערוץ שלך היה שיר פצצה שר כמו מלאך בגן עדן כל הכבוד דוד מעיין תמשיך תמשיך אתה דוגמה לכל הנוער תראה לכל הערסים הוא דוד מעיין תראה שאתה הצדיק תראה מי מה זה היפופ מה זה ראפ תראה להם שדוד מעיין לא מת תראה להם מי פה הגבר דוד מעיין מתים עליך ביי